מרגישים בלבול, חוסר יציבות, יש לכם יותר מדי אפשרויות, אתם כבר לא יודעים מה לעשות. אהלן חברים, מה העניינים? ברוכים הבאים לערוץ שלי. היום אני רוצה לדבר איתכם על נושא שאני חושב שפוגש הרבה מאוד אנשים וגם פוגש אותי באופן אישי הרבה מאוד פעמים. בעולם שאנחנו חיים יש שפע אינסופי, מלא אפשרויות, מלא דברים קופצים לנו, מלא דיסטרקשן קופצים לנו תוך כדי היום. בסושיאל מדיה אנחנו גוללים, רואים שאנשים חיים נפלאים, מטיילים, עושים כסף בקלות, וזה פוגש אותנו הרבה מאוד פעמים במהלך היום. אותי אישית לפחות זה פוגש הרבה מאוד פעמים. אני חושב, האם אני עושה את הדבר הנכון, אולי כדאי לי לעבור למקצוע הזה, אולי כדאי לי לעשות את זה. אבל תמיד שזה פוגש אותי, אני מנסה לחשוב שנייה איפה אני, מה המטרה שלי, למה התחלתי לעשות את מה שאני עושה, ואני ממליץ לכם גם לעשות את זה. ברגע שזה פוגש אתכם, אם אתם מרגישים overwhelmed, תחשבו למה אתם עושים מה שאתם עושים, למה התחלתם, מה המטרה שלכם, לאן אתם רוצים להגיע, ותזכרו שהדבר הכי חשוב זה ליהנות מהדרך. וגם אם יש לכם איזושהי אפשרות, אתם תמיד יכולים לעשות את זה בנוסף, או לעשות את זה מטרה לשנה הבאה, וככה לנסות דברים חדשים, אבל לא לצאת מריכוז. תתרכזו במשהו אחד שאתם עושים, תעשו אותו טוב, ולאט לאט תוסיפו לכם עוד דברים ועוד דברים. מקווה שאהבתם את המסר היום, תודה רבה שצפיתם, שיהיה שבוע טוב ובהצלחה, ביי ביי.